הסברתי עליך, אמרתי, אני מצפצפת עליך ועל כל הגרמנים. אם אתה לא יכול להשיג את הילדים לאף מקום, אני לא צריכה, אני בין כל יעבור את הגהנום. בוא, ידעתי, סתם אמרת. את נחשפת לניסיונות מדעיים? לא. נכחת בניסיונות מדעיים של אחרים? לא. לא. מתי פגשת מישהו לאחר השואה? לאחר השואה, אם אני פגשתי, מה? מישהו שהכרת. שהכרתי, כן. מי? שברחתי, שרוסים נכנסו גם כן אלינו קודם, אז באתי ממחנה יכטרוף, לא, ויצין שעבדתי. בויצין. ובאתי לעיר פומוז'אנה. והסתובבתי בעיר, רציתי לראות אם יש יהודי. וניגשתי כמו הקיוסק כאן, וניגשתי שם. וראיתי אישה ואמרתי, אני מכירה את האישה ואני צריכה להיכנס אליה. שהם סגרו את החנות ואני דפקתי להם בדלת. ואמרו מיד, לא פתחו את הדלת, אמרתי, אני מבקשת שתפתחו לי את הדלת, אני רוצה משהו לספר. מי את? אמרתי שתראו אותי, אולי תזכרו. לא, מי את? כשאמרתי, תפתחו, תפתחו. אני סך הכל ילדה, מה אתם רוצים? למה אתם מפרדים? עכשיו כבר אחרי מלחמה. ופתחו את הדלת והתחלתי לדבר יידיש, והיו שני אחיות ואח שנשארו בחיים, ואחת הייתה עם גיבנת עוד. ושאני אמרתי, מי אני? אחת התעלפה. כן. איך אני חיה שראו אותי בקבר? כי אמרתי בשורה שיהרגו אותי ואני ברחתי. אז פגשתי אותם, אז באותו לילה הלכתי איתם וסיפרתי שהייתי במחנה והפולונים תפסו יהודי ביער. אז לא מסרו מרופאות, לא מסרו אותו לגרמנים, רק לבד הרגו אותו. אז סיפרתי מי הרג שם. ואחר כך נסעתי ללמבורג. ובלמברג באתי שם, הייתה את הבת דודה, שאחר כך מצאתי אותה שהיא הייתה באמריקה, שנשארו ממחנה. הם היו כמעט שנה ביער. אז כשמצאתי אותה, אז באנו לעיר שמשלנה בחזרה. שם הייתה עוד בת דודה, ועבדו ואמרו לי שיש לי בן דוד של אבא שלי. אמרתי, איפה? אז שהוא יצא ואמרו, הנה הוא הולך, והוא עבד בין כבדה. אח שלו היה במחנה, בשבי של גרמנים. אבל שקראו מי גרמני, מי פולוני, מי פולקדויץ' מזה, הוא אמר, שקוראים לו אלברט הייבל. אז איך קוראים לך אלברט הייבל? מה אתה פולקדויץ'? אז הוא אמר, כן. מה אתה עובד? אז הוא אמר, אני וטרינר. אז הוא נכנס לסוסים לעבוד שם, ואחר כך רצו לשלוח אותו לשדה קרב, ונתנו לו את הכל, והוא עבר את הכל המבחנים והתלבש, והלך עם הרכבת והלך הביתה ואמר לכל המשפחה שלו, כולם הולכים ביער, אף אחד לא הולך לאף גטו, כי בגטו אף אחד לא יישאר. אף אחד, כולם ליער. יחזיקו, אמרתי, זה 3 שנים ביער, ואת ה-80 אנשים בסוף נהרגו, מתי 3 חודשים לפני סוף הזה. לפני סוף המלחמה. ואלה שני אחים נשארו, ועוד בן דוד אחד, שאחר כך נהרג במלחמה. ואני גם כן הייבל מהבית, כי אבא שלי היה הייבל. אז אמא של בעלי וסבא שלי היו אחים ואחיות. אה, כן? כן.
מתי השתחררת ואיך? ב-44 השתחררתי, לא ב-45, כי רוסים הגיעו שם יותר מוקדם, ואני לא הייתי בגרמניה, שם קרוב לברלין, אני הייתי בפולין, פולין השתחררה יותר מוקדם קצת. אתם הרגשתם שמגיע לכם אסון שהוא יפגע בכם קשות לפני השואה? לא. לא הרגשתם שמגיע לכם? לא. בפתאומיות? למה? קודם כל היה אבא, סבא שלי היה בצבא גרמני, כן. וגם כן מווינה הם, הדור שלנו מווינה היה. וחוץ מזה, כמו שאבא אמר, אני סך הכל חקלאי, אמנם חקלאי עשיר, אבל אני חקלאי, מה יעשו לי? יכול היה מישהו לתאר שיהיה דבר כזה? אריק שרון נכנס לסברה ושתילה, אמר שהוא לא נכנס, הוא רק כתיר את סברה ושתילה, והערבים שפטו אותם שם, כן? אמרו ש... אמרתי, אם אריק שרון, למה הוא הודיע שהוא כיתר? אם הוא כיתר, הוא אחראי. נכון. אבל הוא לא היה צריך להודיע שהוא כיתר. אז ככה שם, אם... מי בכלל יכול היה לחשוב לדבר כזה? חוץ מזה, שברח בחור, שני אחים היו, ברחו חצי שנה לפני זה פולין משלונסק, והיו אצלנו בזמן שהגרמנים נכנסו אלינו, הם ברחו יותר מוקדם משם. מפולין, כי הרי הגרמנים נכנסו לצ'כיה ולפולין עד פשמישלנה. גבול היה פשמיש ב-39, אבל רוסיה חילקה את הגליציה לחצי. ה-39 נכנסו אלינו רוסים, ואליהם נכנסו גרמנים. אז משם כמה אנשים ברחו, אבל הם עוד לא סיפרו את הזוועה, שם עוד לא היה הזוועה. הם עוד לא ידעו מאושוויץ שום דבר. אם בכל הארצות, נגיד רוסיה, צ'כיה והונגריה ורומניה, אם הם היו במחנות אושוויץ שנה, פולין הייתה במחנות 4 שנים. אתה יכול לתאר מארבע שנים כמה נשארו רק בעבודה? וכולם עבדו, ושם היה אחד שהוא אמר, זה לימין וזה לשמאל, זה לתנור ישר. כן. אי אפשר היה. מי ידע? וחוץ מי שידע, אף אחד לא מאמין את זה. אבא שלי אמר, מה, לי יעשו משהו? אני סך הכל חקלאי. רצו את האדמות שיקחו. את הכרת את חוקי נירנברג? כן, בטח. אני הייתי בחוקי נירנברג. איך זה השפיע עליך? אני לא יודעת אם יש לספר את זה, מה שאני הרגשתי. הרגשתי שניצחתי. מה זה ניצחתי? קברתי את היטלר. שאנו לא היינו צריכים לחיות כמו עכברים. אסור לנו היה לחיות כמו עכברים. אסור לנו היה לנשום. ונשמתי ואני חיה. כשהיה לי משפט עם גרמניה בקשר לפיצויים, אז אמרתי ולא רציתי לתת עדים ל3 חודשים שהייתי במקום אחר. אמרתי, לא הייתי לא בשמיים ולא באדמה. אבל אני חיה היום, מה זה חשוב אם לא הייתי? אז אתם לא רוצים לשלם בשביל זה? אל תשלמו. אבל לא אתן עדים. אבל קברתי את היטלר, וקברתי את סטלין, והגעתי לארץ. ויש לנו ארץ, ובניתי, והתחתנתי, ובניתי דור. ויש לי עוד דור. יש לי בן וכלה, ויש לי 4 נכדים. יש אחד רופא, ואחד מנדס, ואחד טכנאי זה בהייטק, ואחד עכשיו לומד בזה, באוניברסיטה, ושלושתם לפני צבא למדו. כן. רק רביל. אז מה? מה את אומרת על המועצה היהודית שהוקמה בכל עיר?
יודנראט. זה לא, לא, הגרמנים דרשו, כמו כאן יש ראש עירייה, דרשו ואמרו לראש עירייה ונתנו, גם בחרו משטרה מבין היהודים, ואמרו, היום אתה צריך לתת לנו 50 איש לעבודה. והיו צריכים ללכת להביא. היום אמרו שכל יהודי צריך לתת, אם יש לו פרווה או משהו, צריך להביא ולתת את זה לגרמנים, או שיש תמונות יקרות. הכל לקחו. או טבעת, אם ימצא למישהו טבעת, חתכו עם האצבע, או גילים. הכל, הכל לקחו. הכל לאט לסובד. לא להגיד שאתה יודנראט, כמו שאתם אומרים את זה, שהם היו אנשים רעים. רעים היו? לא. רואי הרבה התאבדו ישר. אם הגרמנים אמרו שאתה צריך להיות, והוא לא יכול היה להגיד, לכו, תיקחו את המשפחה שלי. אז הוא התאבד. מה התורת, אבל הכריחו פה. מה המשקל הנמוך ביותר שלך? מה המשקל שלי הנמוך? 32 קילו. 32? אני עד לפני שנתיים היה לי 52 קילו. עד כמה לדעתך עמי העולם השפיעו? ואת חושבת שהם יכולים לעשות יותר? הם עשו הרבה. ועכשיו לא ידעתי איך שזה יצא, אבל גם ברק עושה הרבה. למה? כי הוא עושה את זה. לא כדי כך לתת ליאסר ערפאת, רק כדי שכל העולם יכיר שיש ישראל ויש מפה של ישראל. ואחרי כל המשפט, ואחרי כל המשפטים, זה עוד יהיו משפטים בחוץ לארץ על זה, שאנו עם. כן. כי הם לא מסכימים עם העם. לא, אבל הם היו יכולים להשמיד את המכונות ההשמדה. אי אפשר היו להשמיד את המכונות ההשמדה, אז מה היו זורקים כמה פצצות, אבל לא היו. אז יהרגו, אז יצאו עם מכונות והרגו. מה, אם לא הספיקו להכניס אותם לזה, למחנות השמדה, לא הרגו, בלמברג אין קבר של 3,000 אנשים ביום אחד. אני התחתנתי ב-45, בשלישי ליוני, התחתנתי שם, לקחתי חופה וקידושין, עוד יש לי איפה את הכתובה שכתובה כמו את זה. אז שם על הקבר של יהודים שם עשיתי את החופה. כן? כן, זה היה יום זיכרון ואמרתי לבעלי, לחבר שלי, כאן אנו עושים את החופה. מה, יש לי משפחה להזמין? מה זה? 4-10 אנשים ישנם כאן. ישנם שם תפילה. אז בשבילי מספיק. כן. מה אתה חושב, היה לי שמלה לבנה? אתה יודע מה? אני באתי ארצה וילדתי את הבן והייתי צריכה להביא אנשים מרחוב שיכנסו לברית מילה. 10 אנשים, לא היה משפחה פה. באיזה גיל היית שהשואה התחילה? 13.5. ושהשואה הסתיימה? 19.5. אז... תעשה שנים. 6 שנים היית? לא. כי את השנתיים שעושים היו אצלנו גם לא היה פיקניק. אסור לי היה ללכת לבית ספר כי אני הבת של עשיר. אסור לך? היה ללכת לבית ספר אצל רוסים כי אני בת של עשיר. ואצל גרמנים בטח לא הלכתי לבית ספר. אסור היה לחיות, לנשום איך היה בית ספר. מה שאני יודעת זה מעצמי. יש לך חלק במרד הגטאות? לא. יש לי חלק לבד במרד שרציתי לחיות, ולא יותר. אני עשיתי מרד בעצמי שאני רוצה לחיות. אז עשיתי מרד, ברחתי, גנבתי, שדדתי, העיקר של לשרוד. איך את אומרת על... איך את מרגישה כלפי אנשים שהם...
עזבו את כל המשפחה שלהם והם ברחו בשביל להגן על עצמם. מה את אומרת על אנשים כאלו? לא היו, מעט מאוד היו כאלה. מעט מאוד, אבל אי אפשר לשפוט, כי אתה לא יודע מה... אם אתה בפנים מה אתה תעשה. נכון. אסור להגיד, יש אנשים, אותו דבר עשתה אחותי, שהרגו בלילה את ההורים היותר גדולה. והיא ברחה, למחרת הקומר נתן לה את הניירות שהיא גויה, והיא נסעה לעבוד לגרמניה כגויה, כן? ובחה סתם לא, שלא ידע, שלא ידעו שהיא יהודיה, והיא לא סיפרה לנו אפילו שהיא עשתה את זה. אבל הורים כבר לא היו, אבל אני הייתי, ואני דאגתי איפה היא, ואמרתי שאף אחד לא נשאר. וב-57 היא הגיעה ארצה הבית. ועד 57 לא ידעתי שהיא חיה בכלל. והיא חשבה אחרי מלחמה שהיא יחידה בעולם שנשארה יהודיה. עד כדי כך עבר לה בראש לטשטש את היהדות. כן. שלא האמנתי, אמרתי, אני צריכה לראות אותה, אם לא אני לא אמין שהיא ידעה אותי. את שומעת עדיין על קשר עם אנשים שפגשת בשואה? כן, אני שומעת את זה לא שפגשתי בשואה, אחרי שואה, בשואה אני לא פגשתי כל כך הרבה אנשים, אני הייתי איתם, אבל בדרך כלל 95% מהאנשים שפגשתי בשואה נהרגו, לפחות 95%. שחיו, כן. כן. את שומעת עם קשר? עם אנשים שהצליחו לשרוד עדיין? אני שמעתי את כמה מסביבה שלנו, משלנה ומגטו, ז'אנה, אז מה שזה כאן שאני מספרת, שמצאתי את הבן דוד. מצאתי את שני בן דודות באמריקה, מצאתי את שני בן דודות. יש לי כמה אנשים שמאותו, שהמשפחה של אמא ואבא יותר רחוקים, כן, שמצאתי אותם. אחרי מלחמה, אבל לא בזמן המלחמה. אבל גם כן יחידים יחידים. מפריע לך שאנשים מייחסים זלזול לאוכל, ללחם? בטח שמפריע. כן? בטח. אבל אף אחד לא יודע מה זה רב. נכון. אם מדברים לי, מספרים לי כאן שיש אנשים, ילדים רעבים, על מה הילדים כאן בארץ רעבים? על לחם? על חלב וחמה, או מרגרינה, לא, על לוקסוס, על כזה רדיו, על כזה... אצל מי אין היום? אפילו אצל אני, אין טלוויזיה, יפה, בואי, מי אני כאן? בארץ. בארץ יש אנשים שנותנים לי, זה מעט, זה לא מספיק. ביטוח לאומי של 1,500 שקל עם קופת חולים, כן? אז לאוכל, אם אני רוצה לקלקל את עצמי יפה מ-1,500 שקל, לאכול ככה יחד, ויעשה לי מאכלים נהדרים. אז זה לא יגיד שיש רב. ומה אתה חושב את האלה שיש הרבה ילדים ויש אבא ששותה או זה, או מעשנים, אמא ואבא מעשנים שני קופסאות סיגריות, זה לא 20 שקל. ה-20 שקל לא יכולים לתת לילדים לאכול. עוד מי כיס פעם אחת בשבוע, אז צריך... את בעלך, את תקעת בשואה? לא. לא? בעלי רק שמע מבן דוד אחד שהוא ראה אותנו בגטו אותי. ושאלו, והם היו ביער. שאלו, שם אמא שלו הייתה גם כן. אז הוא שאל, העיר גדולה, קטנה, גדולה. זאת אומרת, למה לא הבאת אותה כאן ליער? מה, נתת לה ללכת לגטו שיהרגו אותה ישר? אז הוא אמר, מה תעשה איתה עם הילדים כאן ביער? אז הוא ביידיש אמר, בצחוק, מה שיהיה מדקה לה וזן מתה לה. מה שיהיה עם קלה יהיה עם כולם. מה שיהיה עם כולם יהיה עם קלה. אז הוא כל כך כעס שהוא לא... שצחוקו ממנו. אז הוא אמר, אז מה אני... יגדל לי קלה. ובואי, תראה.
ב-45 אני הגעתי לעיר הזו, איפה שהוא היה, הוא עבד שם. איפה זה היה? בפשמישלנה. ואני הגעתי לשם, מלמברט, ואמרו לי, הנה, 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 זה בן דוד שלך. ואני יצאתי ואמרתי, שמעתי שאתה בן דוד שלי, אז הוא שאל, מי את? ואני אמרתי, אני בת של גדליה היילווייל. אז הוא אמר, תכנסי, כי זה קר, זה היה 7 בינואר. אז הוא אמר, למה לקחתי את התאריך 7 בינואר? מאותו יום אני יודעת שאני אהיה יהודיה, כי אני צריכה, הייתי לקבל תעודת זהות, שם לא יכולתי לקבל. עד שלא פגשתי מישהו שיכול להגיד, להיכנס ל-NKVD ולהגיד, הנה זה, בדודה שלי אני מכיר אותה. הבנת? אז הוא אמר, תכנסי, אז הוא נזכר שהוא ב-42 אמר, ב-41 אמר,